לא נדמה שעומד להיות לו סוף טוב. קבוצה של פליטים ליברים שהגיעו מאפריקה לישראל לפני משהו כמו 10 שנים ויותר, נמצאים פה הרבה מאוד זמן בהסכמה של מדינת ישראל, אבל עכשיו משרד הפנים, לנוכח הודעות על רגיעה במצב בליבריה, מורה להחזיר את הפליטים האלה, 90 במספר, 70 מתוכם מבוגרים ו20 ילדים, חלקם כבר נמצאים בו כאמור הרבה מאוד זמן, להחזיר אותם לליבריה. שלום עורך דין ארי סירקין, אתה מייצג את הקבוצה הזאת, ושלום לאיוב הקנה. Hi, we are going to speak English and partly Hebrew because of the language barriers. איך אתה הגעת, או למה הגעת בעצם לישראל, איוב? Because of war. Because of the war in Liberia? Yes. And it happened in 1989 when Liberia was overrun. It's a civil war which is now lasted for 15 years. Okay. Liberia fought for 15 years. The tribes, key tribes. אתה מספר, איוב מספר לנו על המלחמה שהתנהלה בליבריה, המלחמה להדיח את סמואל דו מתפקידו כנשיא. מה המשפחה שלך עברה? What did your family go through in this war? It's a tragedy I have to explain. In 1990, December 31st, the rebels attacked us in Grand Judea, from Grand Judea. And right in my presence, I saw they killed my father, my 2 uncles, my aunties, and my 3 sisters. They raped them and killed them right in front of me. And I should have been killed. The rebel commander, he told me, because he had a problem with my father in the normal day, that you, tomorrow, we are going to make your heart our fresh soup. איוב, אני מצטער לקטוע אותך. אתה נמצא פה 10 שנים, אתה ראית את בני משפחתך נרצחים, כפי שתיארת, נרצחים ונאנסים לנגד עיניך. עורך דין סירקין, בעצם הסיפור הזה הוא סיפור שהיה צריך להיגמר אחרת, נכון? ישראל, המקלט, ישראל שעברה, היהודים שעברו כל כך הרבה. אז מה באמת קורה כאן? קודם כל, הפליטים הביאו הערכה גדולה מאוד למדינת ישראל, חייבים לציין את זה בתחילה, וגם לאום. מדינת ישראל קלטה אותם בתקופה קשה להם, ונענתה כמו שאר מדינות העולם הנאורות, בכללן ישראל, וקלטה את הפליטים הללו בשעה באמת קשה מאוד במדינה שלהם. עכשיו, בגלל המצב שמשתפר, אכן משתפר בליבריה, האום מטעמיו הוא הסיר את המעמד המאוד מאוד קשה שזכו לו פליטים ליבריים, הם למעשה הפליטים היחידים בארץ שזכו למעמד כזה מטעם האום, פליטים של הגנה זמנית אוטומטית, כלומר לא צריך להיות מישהו שנרדף על רקע פוליטי ספציפי, כל אחד שמגיע לישראל צריך להיקלט. ואנחנו עדיין תקווה שמדינת ישראל תשלים את המלאכה עד הסוף, לאמור גם שהאום הסיר את ההמלצה שלו להשאיר דווקא כל פליט באשר הוא, עדיין ניתנת בידי כל מדינה. בעצם הם מביעים את החשש, שלמרות שהאום אמר שעכשיו כבר אפשר ענייני סמואל דו ואחר כך צ'ארלס פרינס ג'ונסון, כל אלה נרגעו בליבריה, מלחמת האזרחים נרגעה, הם אומרים אם נחזור יפגעו בנו. נכון, ומשתי סיבות עיקריות. ראשית, המדינה עצמה, החוק והסדר עוד לא חזרו בה, זה נכון שנבחרה שם נשיאה מאוד טובה, הגברת ג'ונסון סירליף, וזה גם התקווה שלנו, שלהם, שהם יוכלו לחזור יום אחד, כי הם רוצים לחזור. אבל החוק בסדר עוד לא חזר למדינה. עכשיו, הם רובם נמצאים פה בשל העובדה שרדפו אותם גם באופן אישי. כלומר, לא דווקא בקטע אפילו פוליטי, אלא בסכסוך הבין שבטי והדתי שקיים בליבריה. זאת אומרת, עליהם, מעבר למה שקורה שם ממילא, עליהם יש עוד איזשהו עומס נוסף. בדיוק, לדוגמה במקרה של איובה, הוא יודע בדיוק מי רצח את אביו, אנס את אחיותיו, רצח את אחיותיו ורצח את אחיו. הוא יודע בדיוק מי מחכה להם הסכין ביום שהוא יחזור לליבריה. הוא יכול לנקוב בשם של האדם. איוב, כמה זמן אתה עוד רוצה להישאר כאן? For how long do you wish to stay in Israel? We, the Liberian, because if I'm talking on behalf of everybody, okay? Because the country is not in proper hand, so we really wish to be here until the first end of this
the government. ברור, וכאן צריך להדגיש שבאמת הם לא רוצים להתיישב תושבות קבע בישראל, אלא עד שהדברים בליבריה יירגעו. איוב כאן, תודה רבה, עורך דין אריס ריבלין, תודה רבה לו. We don't have more time. Thank you very much, you both. ואנחנו לתשדירים, ומיד אחריהם הסיפור המופלא.